מורה. יפה מורה. מצוין. איפה רואים את הסחיאטיק? מאחור הרגל. בערך מאחור, מלמעלה. טוב. עכשיו, אתה רואה משהו? רגע. יש לנו כלי דם שנכנס ל... קדימה זה אתה? כן. יש לנו כלי דם שנכנס אל הכליה, איך קוראים לו? רנל פורטל ויין. מצוין. אלה שיוצאים, איך קוראים להם? רנל ויין. מה זה? בנקות. אז זה הפוסטריור וקו. מצוין. דורסל. הגדול. בסדר? איזה גדול הוא פה. אנחנו נראה בזה או שיראו לנו בשלנו? אם לא יראו טוב וזה, אז יראו לכם בגולפות. בסדר? היא רק עשתה חזרה. אני רק עושה חזרה. שלא... בואי לפה רוני. אני ממליץ שמישהו יש פה, כן. מישהי טוב. טוב. מהאבדומינל יש כניסה לפטיק פורטל ויין. מצוין. והוא יוצא... מה זה? דורס. דורסל. מצוין. דורסל האורטה מתפצלת לכיוון של המעי. נכון. נכון? אתם רואים שהיא מתפצלת אל המעי? כן. היא מתפצלת אל הלבלב ואל הקיבה. דבר בקול? לבלב וקיבה, איפה? מעי. כן. לבלב וקיבה, מעי. אנחנו רואים שיש התפצלות אחת שהיא אל הטחול. אתם רואים? נכנס אל הטחול. כן. הוא צריך להיות כאן קיבה. לא, היה לו 4, אבל היה אחד בלוקטה רקטל ופה אין את זה. פה אין את זה, אבל יש התפצלות לשניים למטה, איך אמרנו שקוראים להם? איליה. איליה. סבבה? חמון איליה. יאללה, התפצלות לשניים. רגע, אז מתי זה מתפצל?